אנחנו חייבים להקדים בשבועיים. אני מבין. אם לא נעשה את זה עכשיו, תוך 3 חודשים, יש להם פצצה. אני צריך אותך על מטוס היום. מה העניינים, תום? מה העניינים, אחי? אתה לא מאמין, הרסו לי את התוכניות לפסח, יש לי איזה טיסה. יש לך מושג איך אני מתארגן על מרור בטהרן? קטויות, אחי, ברחוב הראשי של טהרן, אתה פונה שמאל לרחוב חנג'וגי, בדיוק בבית. בלחץ מהחגים, הצטרפו לאלפי ישראלים שכבר התמכרו לידיד הטלפוני של עמותת הילד השחר. שאלות ביהדות, קבלה, חגים ומנהגים. צרו עמנו קשר, ואנחנו נספק לכם על חשבוננו את כל התשובות לכל השאלות בזמן ובמקום הנוח לכם. צלצלו עכשיו, זה חינם. אחי, יש לך בדיחה על כרפס?